שלום, קוראים לי גיא, אני רוצה ללמד מהלך בצ'אקו. בשביל לשלוט בכלי הזה צריך להבין מה המהות שלו. כלומר, זה תנועות סיבוביות. התנועה היא תנועת שמזכירה את המספר 8. עכשיו אני אעשה את זה. לתפוס אותי, בסדר? התנועה מגיעה מפה. אחד, מסתובב, החזרתי. אוקיי, אז אני משתדל לעשות את זה לאט ככל שאני יכול, למרות שאם אני אעשה את זה לאט זה יכול לברוח לי מהר. כלומר, כשאני עושה את זה מהר, זה יותר זורם. ככה זה נראה כשזה מהר. ולאט אני משתדל לעשות את זה שוב, לאט שאני יכול, 1, 2, 3, החזרתי. התנועה היא סיבובית. וזה הרבה מאוד אימונים, הכלי הזה, כמו כל דבר בחיים.